בפאנל זה, כמו שאמרה אורלי בפתיחה, אנחנו ננסה לבדוק מה הם הפתרונות שיכולים לתת מענה לצרכים של הרשויות הערביות כיום. מה יכולים כאשר אנחנו יודעים שראשי המועצות בעצם משקיעים מאמצים כדי לשפר את המציאות המוניציפלית? התוכניות בדרך כלל בוצעו אחרי הקמת היישובים. היישובים חברים. במגזר הערבי קדמו לתוכניות. רוב היישובים הם יישובים ותיקים אשר סובלים מבעיית תשתיות קשה. רובם לא לקחו בחשבון את הצרכים העכשוויים, כמו ריבוי כלי רכב, ריבוי טבעי, מחסור באדמות, מחסור בדיור, באזורי תעשייה יישוביים. לכן האחריות הרובצת על הכתפים של אותם ממונים היא אחריות גדולה מאוד. ואני רוצה לפתוח, אתם יודעים, אנחנו פה בוועידת חדשנות, רכבים אוטונומיים, חלליות מעופפות. בואו נתחיל מנצרת. אתה מגיע לעיר, אחת היפות בארץ, באמת, כל כך הרבה דברים, מכל העולם מגיעים, ואתה נתקע בפקק אחד מההתחלה ועד הסוף ולא יכול לזוז. איך יכול להיות שהדבר הזה עוד קורה בשנת 2019? אוקיי, כפי שאמר נאדר, אנחנו מדברים על עיר שהיא קיימת מאות שנים, אם לא אלפי שנים, והשינוי בה לא כל כך קל. למרות זאת, אני יכול להגיד שיש לנו תוכנית גדולה עכשיו, יש ועדת היגוי עם משרד התחבורה, נתיבי ישראל, גם נצרת עילית, המשטרה והעירייה של נצרת, והתוכנית תכלול כמה דברים. יש תוכנית לדווח ארוך, אבל יש לנו תוכנית קצרה שנתחיל בה, על ידי כך שאנחנו מגבילים חלק מהתנועה הציבורית, מחליפים חלק מהאוטובוסים הגדולים למינובוסים, אנחנו עושים נתיבים חדשים, אנחנו בונים כמה חניונים, יש לנו חנייה שמתחילים עכשיו לבנות ליד העירייה החדשה, בכניסה לעיר בין העירייה לבין ארמון התרבות החדש, שזה חנייה תת-קרקעית של 3-4 קומות, אבל גם כן אנחנו מגבילים את הכניסה של האוטובוסים של התיירות על ידי כך שאנחנו מכשירים עכשיו קרקע 16 דונם, מחוץ לעיר, ליד הרקיצה. רגע, אני חייבת להבין, סליחה שאני קוטעת אותך, אתם מגבילים כניסה של אוטובוסים? לתיירות, אנחנו נותנים להם אפשרות רק להוריד את התיירים ולצאת ולקחת אותם. אז אני יכולה להציע לך משהו? כן. תגבילו את כניסת המכוניות לעיר, להפך, תגבירו את התחבורה הציבורית. אנחנו... שימו חניון ענק שנייה בכניסה לעיר, תגידו, אף מכונית פרטית לא נכנסת, ותכניסו פנימה עם המון שאטלים, תייצרו המון מקומות עבודה, כי הרי התוכנית שאתה מדבר עליה רק תוסיף כלי רכב ותוסיף פקקים. לא, לפי הבדיקה של נצרת, אחת מהבעיות של הפקקים זה הרכב הציבורי, בעיקר האוטובוסים, שהם בגלל החוק של משרד התחבורה, שנותן להם לפי הקילומטראז' ואז הם כל הזמן מוציאים אוטובוסים. אז אנחנו מגבילים את זה, מגבילים חלק מהחניונים, מהחנייה של האוטובוסים, אבל גם כן יהיה פתרון לעניין של הרכב, כי יש גם מחסור בחניונים, ולכן אני אמרתי, אנחנו בונים שריף. חניונים. אורלי דיברה על הפקקים בנצרת, אבל אנחנו יודעים שיש עומסי תנועה גם בכפר קאסם, כן. גם בכפר קרע. כן. בדיוק דיברנו לפני הכניסה לאולם על הפקקים בכניסה לכפר קרע. אום אל-פחם היא סיפור גדול בפני עצמו. בערערערה אני לא יודע מה קורה, אבל לפחות יש, ראש המועצה יספר לנו איך נרתמה תוכנית 922 כדי לפתור בעיות מעין אלה. 922 לא פתרה את כל הבעיות, זה תחילת הדרך מבחינתנו הייתה. זה קו המחשבה, החידוש ב-922, זה ההודעה של הממשלה שאנחנו הזנחנו את החברה הערבית תקופה די ממושכת. ההודעה הזו גרמה לכך שאנחנו פשוט רוצים לעשות איזשהו שינוי, להכניס תקציבים, לשנות את העניין שבמסגרת התקציב אנחנו עושים את השינוי, ובצורה כזו יכולים לתת יותר ויותר בחברה הערבית, מתוך ידיעה שאני חושב שזה מפגש של אינטרסים. האינטרס של מדינת ישראל שראתה בחברה הערבית צריכה להיות מנוף ולא מושכת אותה למטה, והאינטרס של החברה הערבית שהיא רוצה את הזכויות שלה ורוצה להתקדם הלאה. וכך זה נפגשו שני אינטרסים, היה איזשהו פועל יוצא, התקציבים הובטחו, לא בהכרח נכנסו, שמו גם חסמים, אבל יחד עם זאת זה ההתמודדות היומיומית של ראשי המועצות המקומיות, ראשי הרשויות, לעשות את זה יותר טוב. מאבק יומיומי לא קל, כי אתה צריך לסגור איזשהו פער מאוד רציני של שנים, וזה מתחיל מהשורש. נכון, אבל סליחה שוב שאני קוטעת אותך, אתה יודע, אפשר לבכות על תקציבים, אפשר להגיד האוכלוסייה הערבית מופלה לרעה, הכל נכון, אבל כשרוצים לקחת נושא, מטפלים בו. הנה, תראה מה קרה
סוגיית החינוך ברשויות הערביות. רשויות שהחליטו לקחת את זה עד הסוף ולשים את זה בראש סדר העדיפויות, כן, התלמידים הגיעו לראש הטבלאות. זה לא תמיד עניין של כסף ושל... ואת יודעת, מי יושב כאן? יושב כאן דוקטור סמיר מחמיד, שהוא יש לו בית ספר, הוא איש, הוא מחנך, הגיע מהחינוך לרשות העירייה, והוא אחד האנשים שעשו מהפכה בחינוך, דוקטור מחמיד. כן, אני יכול להגיד, אמנם, או למה שאת אומרת, יש בו מן הצדק, אבל הכל היום שווה כסף, הכל שווה תקציבים. עם כל הכבוד, נכון, המשאב האנושי הוא משאב מאוד מאוד קריטי וחשוב, בעיקר בכל מה שקשור לחינוך, אבל צריך כסף וצריך הרבה כסף. לצערי הרב, היום, אם אני אתייחס לפאנל ולכותרתו, אני היום צריך לחיות במלחמת הישרדות כדי להתקיים כעירייה. מצד שני, אני צריך לחשוב על חדשנות ועל עיר חכמה. אז שני הדברים, לשני הדברים צריך תקציבים. צריך כסף וצריך הרבה כסף. ברור. עכשיו, מה עוד בעיר שהתשתיות שלה הן מאוד מאוד מוזנחות, בעיר שהיא גרעונית, כן? אני צריך שבעתיים לעשות מאמץ יתר כדי לסגור את הבערים, ובאותו זמן אתחייב לחשוב גם על המאה ה-21 שאנחנו נמצאים. אז מה אתה אומר, שזה בלתי אפשרי? זה לא בלתי אפשרי. אם היה בלתי אפשרי, לא הייתי יושב כאן. לא הייתי מגיש את מועמדתי. עצם העובדה שאני מאמין שאפשר לשנות, אז אני כאן, אני יושב ואני עושה ואני מתרוצץ כדי להגיע לאן שצריך היישוב להיות. אני לא בא ולהגיד שהדברים הם קלים. הדברים לא קלים, יש המון מה לעשות בהרבה גזרות. אם מדברים על תחבורה, אז בתחבורה יש המון מה לעשות. אם מדברים על נושא של חינוך, יש המון מה לעשות. ברווחה, בעיר שלי יש היום 3,500 תלמיד שהם אנשים שהגיעו מהגדה, כלומר זה ממש ילדים לאמהות שמרביתן הן חד-הוריות, ואני צריך לחשוב איך כן. לפתור את הבעיה שלהם. מצד שני צריך לחשוב תודה, דוקטור איך מחמיד. אני מגיע ליישוב, לחדשנות ולמאה ה-21. אגב, מה אחוז האבטלה אצלך? שנייה. הוא מגיע ל-15% כמעט. 15% אורלי, כן. אנחנו, הכותרת של המושב הזה הייתה בין מסורתיות לחדשנות. נכון. ואת יודעת מי מבטא את זה מצוין. לפני הכניסה לעולם דיברת עם פירס בדחי, הוא ראש המועצה בכפר קרע, ומסתבר שהוא ארכיאולוג. בואי נראה איך הארכיאולוג שהופך לראש מועצה, מה הוא עושה שם. בבקשה פירס. צהריים טובים. לשעבר ארכיאולוג, כרגע יועץ משפטי. אבל אני לקחתי על עצמי אתגר גדול. אתגר לעמוד בראש יישוב שיש בו 400 רופאים, קרוב ל-450 עורכי דין, רואי חשבון. זה יישוב משכיל. אבל להתפזר זה לא נכון. צריך לקבוע בראש הקדנציה שלך יעדים ברורים. ואני הצבתי לעצמי 3 יעדים. אמרתי, אי אפשר להמריא מבלי מערכת חינוך מצליחה. ועל כן, היעד הראשון, לעשות רה-ארגון מערכת החינוך, כדי שאוכל לבנות, לעזור ליישוב שלי להיות חברה מצליחה. היעד השני, אמרתי, יש לי בעיות תשתיות. אני, תוכנית המתאר האחרונה שאושרה בכפר קרע, הייתה ב-1983. אנחנו במאה ה-21. כרגע עובדים על כוללניות, אבל מבלי להריץ מפורטות ולאשר תוכנית מפורטת, אתה לא יכול לשפר תשתיות ולעזור לאזרחים שלך. אני רוצה להגיד לך, יישוב כמו כפר קרע, כל כך משכיל, שאני כל כך מתגאה בו, קרוב ל-2,000 בתים אין בהם חשמל. אנחנו ב-121 אין חשמל ל-2,000 בתים בכפר קרע. למה? כי אין תוכניות מפורטות, כי אין תוכנית מתאר מאושרת. אתה לא יכול לקבל טופס 4, לא יכול לקבל היתר ולא יכול לקבל טופס 4. זה נשמע כאילו זה מוזר, אבל זה קורה במדינת ישראל. והיעד השלישי, סליחה, אמרתי לעצמי, אתה רוצה לעזור לתושבים, אז אתה חייב כרשות לשפר את הקשר שלך עם התושבים. כדי לשפר, אתה חייב למחשב את המועצה המקומית. לא ייתכן שאמא תבוא באמצע יום העבודה כדי לרשום את הבן שלה לגן. אנחנו בעידן שהיום בלחיצת כפתור אפשר להירשם לחוג ספורט, אפשר לרשום את הבן שלך
לגן. תשאלי את מודר יונס, מה קורה כשרוצים להירשם לגנים? מודר, מה קורה אצלך? מעניין. זה אומר שהאמא עובדת או אבא עובד, צריך להגיע בשעה 6 בבוקר, לתפוס מקום, כי הוא רוצה את הגננת ההיא. למה? כי הוא רוצה אותה גננת, אז הוא כל הקודם זוכה. אז הוא יגיע בבוקר בשעה 6, יתפוס מקום, על מנת שהוא יתפוס את המקום אצל הגננת. סליחה, הסבירו לך הרגע שמחשוב. אנחנו שם, זה לא היה. אני למשל זכיתי בכל קורא של מיצים דיגיטליים שמאפשר פשוט את ההנגשה, המחשוב, כמו פרס בעניין הזה. אנחנו בערה וערערה זכינו גם כן כמקרה פיילוט ייחודי של התחדשות עירונית. אני חושב, אני לא יודע אם כפר קאסם, אני זוכר סכנין ועוד, שלוקחים את גלעין הכפר, שהוא מאוד מאוד בעייתי, ולוקחים אותו ברעיון של תמ"א 38 כהתחדשות עירונית, להפוך אותו ליותר נגיש. כי מה תמצאי היום? בן אדם רוצה לבנות, רוצה לפתח, הוא ייתקע עם מצב שאין לו חניה, אין לו הכל. התוכניות מתאר, אין ספק שהן חסרונן, גרמו לנו לבעיות. אתן לך דוגמה, אני רוצה לשים סיב אופטי בבית ספר החדש שלי לילן, אין לי כי אין לו גישה. אפשר להגיע לשם. לא מאפשר. זה בעיות שאנחנו מתקלים ביום ביום, אבל זה לא אומר שאנחנו מרימים ידיים. אנחנו אומרים הפוך על הפוך על הפוך. אנחנו אומרים, יש פוטנציאל, אנחנו מנצלים אותו. אני חושב שמעבר לתקציבים חסר לנו הזמן, ואת יודעת, התושב הוא לא קל, הוא רוצה את זה היום, לפני מחר. אני אגיד לכם מה בעיקר חסר לכם, סליחה. ראש מועצה, אישה, אני לא מבין את הדבר הזה. יושבים פה רק גברים, באמת. תכניסו נשים, הדברים ייפטרו, אנחנו מאוד מודרים. אגב, היו מועמדות אצלנו. צר לי לאכזב אותך. אני יכול להתגאות, מועצה מקומית ערה ערה, יש לה את המנכ"לית היחידה בחברה הערבית. אוקיי. ולנו הייתה מתמודדת לראשות המועצה. אמנם לא זכתה, אבל הייתה מתמודדת. פרס. ויש לנו גם ברשימות ייצוג נשי. אחת הבעיות... הרשימות, חברות המועצה, יש לנו ייצוג נשי. פרס, אחת הבעיות הבולטות במגזר או בחברה הערבית בכלל היא שאין אזורי תעשייה, אין פארקים תעשייתיים. ובכפר קאסם אנחנו דווקא מוצאים פארק מעניין מאוד, ערבי-יהודי משותף. עורך דין עדל בדר, אהלן וסהלן. האמת, בחברה הערבית וברשויות הערביות יש פוטנציאל אדיר, רק תנו לנו הזדמנות. זו בקשתנו כראשי רשויות ערביות. נכון, 922 מנסה לסגור פערים, ואני אומר לחבריי, ראשי רשויות, מי ששואף לשוויון וקורא שוויון יתאכזב מאוד. בסך הכל, גם 922 וגם כל התקציבים שאנחנו מקבלים, זה סגרת פערים. אגיד לך למה. רוב הכסף שאנחנו מקבלים ממשרדי הממשלה זה מענקים. מענקים מה זה? מושחדין, يعني אתה יודע, כאילו עזרה. מענק. מה שאנחנו מבקשים זה אישור תוכניות. במקום שערים יהודיות נלחמות לא לאשר תוכניות לבנייה ומגורים, אנחנו עדיין נלחמים כדי לאשר תוכניות מתאר לבנייה. ולמרות שזה עומס כלכלי אדיר, כדי לפתור את עצמנו ולפטר מעניין של הבנייה לא הבלתי חוקית, אני לא קורא לה בנייה בלתי חוקית, בנייה ללא היתרים. ברירת מחדל, בנייה של ברירת מחדל. כל עניין של כסף וכלכלה. תנו לנו לאשר אזורי תעשייה משלנו. הרבה שמענו במשך שנים על אזורי תעשייה משותפים. מי יוצר את זה? מי לא נותן לכם? משרדי ממשלה, כן. מי? עכשיו למשל, הנה בכפר קאסם, יש פוטנציאל אדיר, המיקום שלה, המיקום ומיקום ומיקום. כביש, היא העיר היחידה הערבית או היהודית שנמצאת על צומת שני כבישים, כביש 5 וכביש 6. ויש בה פוטנציאל אדיר. יש לנו שני אזורי תעשייה. אני מנסה לאשר עוד אזור תעשייה שלישי, שהוא משותף, יהודים וערבים, 80%, 70% מאזור התעשייה, הם לא מכפר קאסם, גם יהודים. ואני אומר, תנו לנו הזדמנות, לא רוצים... מי זה הם? תגיד, יש בחירות, תגיד שמות, בוא נשמע. כן, את יודעת שזה לא עוזר לנו כערבים בבחירות. זה עוזר, בוא נגיד, ליישוב, אין חברים מראש העין, אם יצעק בתקופה של בחירות, זה יעזור לו. כל שר היום שישמע כאילו דעות של ערבים בתקופה של בחירות, הוא יאכל אותה. מה לעשות, זו המציאות. אבל הנה אני אומר, למשל בכפר קאסם אנחנו מקדמים שני אזורי תעשייה. אני רוצה לאשר אזור התעשייה השלישי, ואמרתי, אני מוכן להשתתף לא רק עם ערים ערביות, לצדנו כפר ברה, ג'לג'ולה, אולי גם קלנסווה, לתמוך בהם
באזור התעשייה שלי, אפילו אם יש צורך, אני אתחלק עם ראש העין. למרות שאנחנו מדברים על מסורתיות ועל יישובים ותיקים, למשל בנצרת היא הפכה להיות אבן שואבת להייטק. איך זה שריך? רק שנייה, בעניין של ההייטק. הנה בכפר קאסם למשל, הקמנו מרכז של הייטק, שהוא מרכז, והראשונים שהזמינו פגישה, מפגש, דווקא מראש העין, מפגש של הייטק בשיתוף פעולה עם צופן, עם אינג'אז, עם המשרד לפריפריה החברתית. זה הזדמנות לכאילו מקום תעסוקה לא רגיל. התרגלו שאנחנו אזורי התעשייה יש לנו כמוסכים ולא יודע, כמסעדות. זה כאילו נתפס הדו-קיום. זה כבר לא חומוס, אתה אומר. בשבתות לנגב חומוס. אזורי תעשייה כשל הייטק, ואנחנו עכשיו לקראת הקמת קריית הייטק, שיהיו בה, יעבדו בה 1,300 בוגרי הייטק, יהודים, מחצתם יהודים, מחצתם אמן. זו ההזדמנות שניתנת. וסוף סוף, למה אני מדבר למשל? תודה, אבל אתה חייב לסיים. כן, כי חייבים. משפט אחרון, אני כראש עיריית כפר קאסם, שואף לשוויון. תנו לנו הזדמנות כדי שאנחנו כראשי רשויות נממש את השוויון. עכשיו נותרו לנו 3 דקות לצערי. ולכן אני הייתי כן רוצה, תתחיל אתה באמת לענות, אבל שכל אחד מכם יאמר משפט מסיים ויבטיח לנו, לפי דעתו, איפה תהיה המועצה שלכם בעוד 10 שנים. בוא נתחיל איתך. אוקיי, אני רוצה לדבר על הייטק. בכיף. בקשר להייטק, נצרת באמת מובילה, לפחות בחברה הערבית. יש לנו, באמת, מי שהוביל את זה, זה היה סטף ורטהיימר, שעשה גן תעשייתי לפני כמה שנים, אבל אחריו החברות ההייטק השונות בישראל הבינו את הפוטנציאל שיש בחברה הערבית, אצל הבוגרים והאקדמאים החדשים שפונים לכיוון ההייטק, ואז הרבה חברות התחילו לעשות סניפים שונים בנצרת, כמו מיקרוסופט, ויש לנו כל מיני, כמו גלל סופטוור, יש לנו אלפי באמת עובדים בתחום ההייטק, ואנחנו היום באחד מהפרויקטים של תוכנית 922, יש לנו פארק הייטק של 40 דונם, שעכשיו מתחילים לבנות, וזה אומר שהפוטנציאל גדול, ואנחנו מתחילים לממש את זה. דוקטור מחמד. כן, אז קודם כל אני נבחרתי ל5 שנים, לא ל10 שנים. כך שהתוכנית שלי עכשיו להרבה זמן, אבל ל5 שנים בינתיים, ל5 שנים. אני אעשה את המקסימום שהיישוב אום אל-פחם יגיע למקום טוב מבחינה תדמיתית, קודם כל. דבר שני, אני מבטיח לעשות המון בנושא של תעסוקה. דיברתי מאפרופו על תעסוקה, אז נושא של תעסוקה ואזור התעשייה, יש לנו, אנחנו מקדמים אזור תעשייה משותף עם מועצה אזורית מנשה והיישובים בסביבה, ערה, כפר קרע, בקה. אנחנו נקדם את זה כמה שיותר מהר, וגם אזור התעשייה אצלנו ביישוב שצריך דחיפה, ואנחנו נדפוק את כל הדתות אצל כל השרים, את כל מי שצריך, וגם לא שרים, גם מנכלים, גם פקידים, אנחנו נגיע אליהם כדי לקדם את נושא התעסוקה ביישוב. מודר. אני הכרזתי שאני רק ל5 שנים. והתחדשות. טוב שיש נשים בקהל, תראה. כן, אדוני. אני רוצה להבטיח, ואני מקווה שיקיים, ואם אני לא אקיים, לא, שכאשר אני אגיע למוני אקספו החדש, אני ארגיש יותר ויותר רלוונטי, כי בינתיים אני חושב שרובנו פה יכולים לחלום על מה שיש בחוץ. פירס? ב5 שנים הקרובות אני, ידידי נדר, כבר קראתי על מסלול ההמראה. מסלול ההמראה בחינוך, מסלול ההמראה בתכנון ובנייה ובתשתיות, מסלול ההמראה זה מאוד חשוב בקשר בין המועצה לבין האזרח. לשם אני רוצה להגיע. אני רוצה לחשוב, לצאת מהקופסה ולחשוב אחרת. לחשוב אחרת ולבוא עם יוזמות ולהיות בשיתוף עם הציבור כדי בעוד 5 שנים להיות במקום אחר מהמקום שבו התחלתי. לזה אני שואף. תראה, ראשי הרשויות היהודים תמיד אומרים, אני אהיה ראש רשות 200 שנה, אתם אומרים 5, אנשים צנועים ו... כן, יפה. 5 שנים נגמר הכוח. הצנועים. תרשום בפניך נדר, בעוד 10 שנים כפר קאסם תהיה עיר איתנה. אם תתנו לנו הזדמנות, נממש את זה תוך 5 שנים. לא תתנו הזדמנות, נממש את זה ביותר שנים. תוך 10 שנים מקווה לא רק כפר קאסם, נהיה מבין הערים האיתנות, כפר קאסם ועוד ערים ערביות. אפשר מילה תודה? אני רגע.
היעד הכי חשוב למר עלי סלם, ראש העיר של נצרת, זה בתוך 5 שנים הוא רוצה לבנות את האוניברסיטה הערבית הראשונה בישראל. הוא שם על זה באמת כאחד מהיעדים, לברות הקשיים, אבל הוא, ואנחנו למעשה מתחילים בצעדים לקראת העניין הזה. שוקרן ג'זילן, תודה אורלי. תודה אחת רק ברשותכם לכל החברים ולכל האקספו, אבל חשוב לי, מפעל הבייס הקים מיזם של תוכנית אב תרבות, שמדברת על מסורת, חדשנות, שילוב ביחד, אני חושב שראוי לתמוך. תודה. חברים, תודה רבה, שיהיה בהצלחה. אתם תצליחו, המדינה כולה תצליח. תודה.